אנחנו לדעתי כבר יכולים להתחיל. אז נעים מאוד, אני מאוד מאוד שמחה ונרגשת. אני חווה שקרצי ואני רכזת של תוכנית למרחק בבאר שבע. מי שלא מכיר, תוכנית למרחק עוסקת בקידום תעסוקה איכותית בקרב ישראלים יוצאי אתיופיה, והתוכנית בעצם נתמכת על ידי משרדי הממשלה וארגון ג'וינט ישראל. בעצם מה שאנחנו עושים, הרכזים, אנחנו פורסים בעצם ב-12 יישובים בכל הארץ, מהצפון עד הדרום, ואנחנו בעצם נפגשים עם המשתתפים באופן פרטני אחד על אחד, ומלווים אותם ובעצם מפתחים ובונים תוכנית של פיתוח קריירה. ובעצם אפשר לומר שאנחנו מכווינים בשלושה תחומים. התחום הראשון זה התחום של השכלה גבוהה והנדסאים, התחום השני זה התחום של הכשרות מקצועיות, שזה קורסים עד שנה שמפוקחים על ידי המדינה וגם לא מפוקחים על ידי המדינה, והתחום השלישי זה בעצם התחום של מסלול קריירה, שזה סיוע במציאת עבודה, ושם אנחנו עוזרים בכתיבת קורות חיים, בהכנה לרעיונות עבודה, בסימולציות למרכזי הערכה, קשרי מעסיקים ועוד. ככה זה באמת על קצה המזלג. התוכנית היא מאוד ענפה ומציעה מגוון של שירותים, ולכן אני ממש ממליצה להתעדכן בפייסבוק ולראות ככה מה הסדנאות ומה הפרויקטים שיש גם ברמה המקומית וגם ברמה הארצית. ולמי שזה רלוונטי ובמידה ויש פה מועמדים פוטנציאליים, אז אני יותר מזמינה אתכם גם לגשת לפייסבוק. יש רשימה של רכזים לפי אזור גיאוגרפי, לפי המיקום, כל אחד יכול בעצם להרים טלפון או לגשת במייל. אז לענייננו ולשם מה שהתכנסנו היום, אנחנו בעצם היום מסיימים סדרה של לייבים שבעצם עסקה בחשיפה למקצועות במגוון תחומים שונים. בחודש וחצי האחרונים היו פה כמה וכמה בעלי תפקידים שהציגו בעצם את העבודה שלהם, מה הם עושים, איך נראה היום יום שלהם, בכדי לעזור לקהל יעד שלנו קצת יותר להכיר את שוק העבודה ומגוון התחומים בו. נחשפנו לתחומים בעולם ההייטק, ובעולם הזה של העולם היותר החברתי והטכנולוגי, והיום אנחנו בעצם מסיימים עם שי קסאי, שהוא בוגר הנדסאי בניין, והוא בא קצת לדבר ולהסביר על התחום של הנדסאי בניין. אז תתייגו אנשים שזה רלוונטי עליהם, תשתפו את הלייב הזה, תשאלו שאלות, זה הזמן וזה המקום, וזהו, שיהיה לנו המון המון בהצלחה. אז הבמה היא כולה שלך, שי. אהלן, ערב טוב לכולם. שומעים אותי, רואים אותי, הכל בסדר? אחלה. כמו שחווה אמרה, בחודש וחצי האחרונים היו פה כמה חבר'ה שכל אחד הסביר על המקצוע שלו. אני שמח שגם ממני ביקשו לבוא ולהסביר על תחום הנדסאי בניין, חלק מענף הבנייה. אני שמח לעזור, אני מקווה שאני אצליח על רגל אחת ככה להסביר כמה שיותר על תחום הבנייה, התחום שבו אני עוסק, ומקווה שזה יעזור לכמה שיותר אנשים. אז ככה, נעשה את זה בצורה של שאלות, ושנתבקשתי להתייחס אליהם. בסוף ניתן לכם את האופציה לשאול שאלות, ואני אנסה להתייחס לכמה שיותר נושאים. נפתח ככה, שמי שי קסאי, כמו שחווה ציינה, אני בן 35, נשוי פלוס 2 בנות, ובמקור אני מאשקלון, כרגע אני גר במושב ניר משה. שומעים אותי? כן, אני רואה ששומעים. כרגע אני גר במושב ניר משה, אני עובד כמפקח בינוי במשרד ממשלתי, אני סיימתי את לימודי הנדסאי בניין בשנת 2016, במכללה הטכנולוגית בבאר שבע, גרתי בבאר שבע בזמנו, אני עוסק בתחום כ4 שנים. מרגע סיום הלימודים
כאמור. שאלה ראשונה, למה בחרת ללמוד זאת, ומה היו ההתלבטויות בהתחלה לפני שהתחלת ללמוד? מאחרי השירות הצבאי, תחום הבנייה, כל מי שהכיר אותי, שמע אותי מדבר על זה כל הזמן, זה מאוד עניין אותי, מאוד משך אותי, כל מה שקשור למגורים ובנייה ומבנים שונים, תשתיות ופיתוח, פרויקטים מסוימים וכל הדברים האלה. בזמנו בדקתי את התחום, ראיתי שיש צורך וביקוש להנדסאים או מהנדסים, עניין אותי מאוד לעסוק בזה. תוסיפו לזה שגם דברים שאתה גם מסתכל עליהם, עניין השכר והביטחון הכלכלי שהוא די חשוב, השכר הוא די מעל הממוצע במשק, זה מה שהכריע בשבילי את הכף, החלטתי ללכת על זה. מה היו ההתלבטויות לפני שהתחלתי ללמוד? אני בהתחלה חשבתי ללכת לתחום המחשבים, זה תחום מאוד חזק, מאוד יציב, ביטחון כלכלי כמובן גם, מאוד גבוה, יש כל מיני מסלולים כמו קריירה או לימודי הנדסה וכאלה, בסוף החלטתי שמה שהכי מתאים לי זה ללכת לענף הבנייה, כי אני בחור מאוד פעיל, אני אוהב את העבודה הדינמית, עבודה בשטח, אתרי עבודה, לעבור בין אתרים, זה יותר מתאים לי מאשר עבודות אחרות מסוגים שונים. שאלה הבאה, אני רואה ששואלים על מה מדובר, אנחנו מדברים על לימודים בענף הבנייה, אני הנדסאי בניין, נמשיך. שאלה הבאה, איפה למדת ואיפה אתה ממליץ ללמוד מקצוע זה? כמו שציינתי בפתיח, אני למדתי במכללה הטכנולוגית בבאר שבע, מכללה מאוד טובה, לתושבי באר שבע הייתי ממליץ ללמוד שם, כן, לתושבים מהסביבה יש גם אופציה ללמוד בספיר בדרום, מכללה מאוד מובילה בתחום, לדעתי יש מעל איזה 20 מכללות, 25 מכללות בארץ שאפשר ללמוד בהן הנדסאי בניין, בתכלס אין שוני מהותי בין מכללה למכללה, בסופו של דבר המכללות האלה הן כפופות למה"ט, מה"ט זה המכון הממשלתי, להכשרה בטכנולוגיה ומדע, זהו גוף ממשלתי שכפוף למשרד העבודה, הם מכשירים את ההנדסאים, הם בוחנים אותם גם, יש בחינות חיצוניות, לא רק בחינות פנימיות במכללה, בחינות הכשרה בתחומים שונים כמו סטטיקת מבנים, תכן הנדסי ובטיחות, ובסוף הדיפלומה מקבלים אותה ממה"ט, ממשרד העבודה, מה שנקרא. זהו. שאלה הבאה, תאר את המקצוע בקצרה מנקודת מבטך. סביבת עבודה, היקף משרה, קולגות, ככה. כמה שאפשר לכמת את זה לזמן שיש לנו. בגדול, תחום הבנייה מתחלק לשלושה רבדים. יש את שלב התכנון, יש את שלב הביצוע ויש את שלב הפיקוח. לא שלב הפיקוח, יש רבד של פיקוח. כך, פרויקט מתחיל ברעיון כלשהו, בזה שגוף ממשלתי או גוף פרטי צריך מענה לאיזה צורך מסוים. אני אתן דוגמה, עירייה צריכה לבנות בית ספר חדש, מועצה צריכה לעשות מחלף חדש בגלל עומס בכבישים, צריכה לסלול כביש חדש, בצה"ל צריכים לבנות בסיס חדש או חלק חדש בבסיס, בן אדם פרטי בונה לעצמו בית, יש צורך ויש לתת את המענה. ככה מתחיל פרויקט, מתחיל שלב התכנון. בשלב התכנון יש, בוא נגיד, יש חברות תכנון, יש צוותים של מתכננים ואדריכלים, הם בשלב הזה לוקחים בחשבון כמעט כל דבר, מחישובים של חוזק ויציבות של מבנה, שימור לאורך זמן, עמידה בצרכים של מה שישמש המבנה, דרך חוקים ותקנות שצריך לקחת בחשבון, יש גם עניינים של תשתיות, מים, חשמל ותקשורת, פיתוח השטח מבחינת הנראות, חשוב לאדריכלים. בגדול, רבד התכנון זה הגוף המנחה, הוא המנחה את הביצוע. ככה נעבור לרבד השני. הרבד השני זה ביצוע, ענף הביצוע. בתכלס, הגוף המבצע של הפרויקט. מה שעושים בפועל בשטח, זה התכלס.
יש את צוות ניהול הפרויקט, יש מנהלי פרויקטים, מהנדסי ביצוע, הנדסי ביצוע, הם לוקחים בחשבון כל מה שקשור להיתרי בנייה וחפירה, לראות שהכל תקין, הם מתחילים בחישובי כמויות, מתמחרים את תכולות העבודה בפרויקט, הופכים את הכל לעלויות, הזמנת חומרים לפי קצב התקדמות העבודה, גיוס כוח אדם וכלים שמתאימים לאופי של הפרויקט, העבודה לפי לוחות זמנים, דחפתי פה הרבה ביחד, אבל בגדול כל מה שקשור לתכלס בנייה והכנה של הפרויקט בפועל בשטח. ארגון אתר העבודה זה תורה בפני עצמה, זה אתה לוקח בחשבון איך נכנסים לאתר, איך יוצאים ממנו, איפה מכנים, איפה לאחסן ציוד וכל הדברים האלה. כל זה תחת המעטפת של ביצוע פרויקט. הם הגוף מבצע שמקבל הנחיות מגוף התכנון. ויש את הרבד השלישי שזה פיקוח. בביצוע, אני אתן דוגמה, בעבודה הקודמת שלי, אני עבדתי בביצוע. אני הייתי הנדסאי ביצוע, אני רואה שיש הרבה שאלות, אני אתייחס לכולם בהמשך, אני אנסה לעשות את זה שוטף, ואז להתייחס לכולם אחר כך. איפה עצרתי? בפיקוח. פיקוח זה בעצם הגוף שמפקח על העבודה. מפקח הוא זה שמוודא בסופו של דבר שהעבודה מתבצעת כמו שצריך, לפי תוכנית, ובמסגרת החוק. זה לא סתם תפקיד ראווה, זה תפקיד מאוד מחייב והכרחי. בסופו של דבר הפיקוח הוא זה שמאשר את טיב העבודה, את האיכות, והוא זה שמוסר את העבודה למזמין של העבודה, ליזם, מי שהגה את הרעיון. הגוף הממשלתי, הפרטי או מה שזה לא יהיה. אני חושב שזה מסכם בערך בגדול את ענף הבנייה, שלושת הרבדים האלה, הם עובדים ביחד אחד עם השני, בתיאום כמובן, ונותנים מענה לצורך של הפרויקט. שאלה הבאה, לדעתך, אילו כישורים מקצועיים צריך על מנת להצליח במקצוע? ככה, צריך להיות מאוד יסודי, צריך לדעת להיכנס לפרטים הקטנים, צריך להבין את הפרטים הקטנים, לקרוא בין השורות, צריך להיות מאוד מאורגן. לדוגמה, שאתה עובד בביצוע, אתה צריך לדעת לקרוא תוכניות כמו שצריך, אתה צריך להכיר אותם לעומק, צריך לרדת לפרטים הקטנים, גם מצד התכנון. מהתכנון צריך לדעת, כשהוא מתכנן פרויקט מסוים ומסרטט אותו, לרדת לפרטים הכי קטנים, כל דבר לוקחים בחשבון. מאיפה אנשים ייכנסו, כמה עומס של אנשים יהיה על קומה מסוימת, מאיפה רכבים יכולים לנסוע, כל דבר קטן שעולה לכם לראש, לוקחים בחשבון, וצריך להיות מאוד יסודי. קישור מקצועי, תכונה נוספת שאני חושב עליה, זה במהלך פרויקט יכולים להשתבש מלא דברים, במיוחד בשלב הביצוע. וחשוב לא להיכנס לפאניקה, אם מדבר מניסיון, כשעבדתי בביצוע זה קורה הרבה, צריך לא להיכנס לפאניקה, צריך לשמור על קור רוח, צריך לדעת לתת פתרונות יצירתיים, להיות מאוד יצירתי, לספק פתרונות מהירים בשטח, ובמקביל לדעת גם לפעמים לעצור הכל ולחזור אחורה לשלב התכנון, ולתת גם פתרונות יותר איטיים ומחושבים. והתכונה הכי חשובה והקישור מקצועי בעיניי, שהוא בין החשובים שצריך בתחום שלנו, זה יחסי אנוש. בסופו של דבר אנחנו עובדים עם אנשים. אנחנו עובדים עם לקוחות, אנחנו עובדים עם ספקים, קבלני משנה, עובדים דוברי שפות מכל העולם בערך, יש לנו פה בארץ, צריך להיות מאוד אנושי, לזכור שאתה לא עובד מול מכונות ולא מחשבים, אתה עובד מול בני אדם, וזו תכונה מאוד חשובה בעיניי. אוקיי, שאלה הבאה. תאר אופק התפתחות תעסוקתית במקצוע, מה שנקרא קידום. יש מגוון רחב של בעלי תפקידים, בכל מיני דרגות מקצועיות וניהוליות, מלא כיוונים שונים שניתן לגשת עליהם בתוך ענף הבנייה. ניתן דוגמאות, דוגמה בתחום התכנון, יכול להיות קונסטרוקטור, מתכנן מבנים, יכול להיות להתקדם, להיות ראש צוות תכנון, מתכנן ראשי, גם הנדסאי וגם מהנדס. בתחום הביצוע,
אפשר לנהל פרויקט, מנהל פרויקטים, אפשר להיות הנדסאי ביצוע וגם לתפוס משבצות של מהנדס ביצוע. גם לי זה יצא להיות בפועל. בפרויקט הקודם שלי, מהנדס עזב באמצע פרויקט ואני הייתי צריך לשמש כמהנדס ביצוע. סליחה. יש אופציה להיות מנהל עבודה. יש קורס רשמי, אני עשיתי קורס כזה, קורס מנהלי עבודה, בכל אתר חייב שיהיה מנהל עבודה. יש ממונה בטיחות, יש את הרבד של הבטיחות, עוזר בטיחות, זה גם תפקיד שלפני כמה שנים הכניסו לחוק, שמחייב בכל אתר, כמובן מרמה מסוימת, שיהיה עוזר בטיחות. כל מיני תפקידים מקצועיים בעולם הביצוע יש מלא. בפיקוח, אני כרגע עובד בפיקוח, אני מפקח מטעם מזמין העבודה, לצורך העניין. מזמין העבודה מחזיק כמפקחים שיפקחו מטעמו על הביצוע, על טיב העבודה. אני מספק לו את השירות הזה, יש גם חברות חיצוניות שיכולות לספק את השירותים האלה של פיקוח. יש גופים שלא מחזיקים מפקחים, הם צריכים מישהו שינהל להם את הפרויקט, שיפקח על הפרויקט מבחוץ. גם שם אפשר להתקדם, אין ספור חברות קיימות. יש אופציה להיות עצמאי, היום הנדסאי בניין לאחר כמה שנים, יכול להירשם כקבלן, בסיווג מסוים, ואחרי זה גם להתקדם הלאה, ולעבוד כעצמאי. אפשר לעבוד כפרילנס, ולתת ייעוץ בכל מיני נושאים, בנושא איתום, בנושא חפירות, בנושא, לא יודע, כל מה שקשור לביצוע עבודה. אני מכיר כאלה, הנדסאים שעובדים כפרילנסים. אני חושב שכיסיתי פה די לא מעט מקומות שאפשר להתפתח בהם. שאלה הבאה. פרט טיפים לצעירים שרוצים ללמוד זאת, את ההנדסאי בניין. ככה, בתכלס, דעתי האישית, עדיף ללמוד מהנדס בניין. לעשות תואר בהנדסה, BS Science במקומות מוכרים, האפשרויות שלך הן הרבה יותר גדולות, יש מגוון רחב של תפקידים, גם ברמה המקצועית, גם ברמה הניהולית, אפשר להתפתח להרבה דברים. אני הלכתי ללמוד הנדסאי בניין מפאת הזמן ומפאת סיבות אישיות. החלטתי שזה מה שהכי מתאים לי באותו רגע. למרות שכבר היום יש מלא הנדסאים שיכולים לתפוס משבצות של מהנדסים, אין שום תקרת זכוכית שאי אפשר לשבור, השמיים הם הגבול, כל אחד בתחומו. ככל שתהיה יותר מקצועי ותצבור יותר ניסיון וידע, תוכל להתקדם גם לאן שאתה רוצה, גם על חשבון מהנדסים. אבל אני חושב שאפשר לעשות את זה. מי שבכל זאת כן רוצה ללמוד הנדסאי, מה שחשוב זה לעשות את זה, מה שנקרא קצר וקולע. להשקיע, לסיים את זה מהר, את הדיפלומה, לקבל אותה כמה שיותר מהר, לא למרוח. יש איזה קטע, זה קורה לא מעט, אני רואה את זה, שמסיימים את הלימודי הנדסאי, סתם לדוגמה, אני למדתי מסלול לימודי ערב, אז יש כאלה שעובדים גם במשרה מלאה, במקביל, ומסיימים את הלימודים, ולא מסיימים את הפרויקט בגמר. בתכלס לא מקבלים את הדיפלומה שלהם, אז זה לא משנה כמה הם יעבדו, בסוף הוותק המקצועי שלהם נספר, מרגע שאתה מקבל את הדיפלומה, אז אין למה למרוח. צריך כמה שיותר לסיים עם זה, עם הלימודים והפרויקט בגמר. טיפ נוסף, אני חושב שאפשר וצריך לרכוש כמה שיותר השכלה, קורסים והכשרות. יש קורסים רשמיים, כמו קורס של מנהל עבודה, אני עשיתי קורס כזה, כמו שציינתי, קורס ממונה בטיחות, קורס עוזר בטיחות, זה קורסים רשמיים של המדינה, יש עוד כמה קורסים, יש קורסי השערה, כמו קורס ניהול פרויקטים, פיקוח פרויקטים, קורס לוחות זמנים, שמלמד אותך על התוכנה שבה בונים את לוחות הזמנים, קורס ערבית מדוברת, יש הרבה פועלים ערבים, קורסי השערה, קורסים שיכולים לתת לך ידע ויכולת לנהל את העבודה בצורה טובה יותר. ככל שתצבור יותר קורסים, ככה אתה משדרג את עצמך מבחינה מקצועית, וזה מתורגם גם לשכר וקידום. יש גם מעסיקים שמוציאים אנשים, לי יצא לעשות את זה, מעסיקים מוציאים את העובדים שלהם לקורסים, להכשרות, גם כדי לשרת אותם בעבודה, וגם כצ'ופרים. צריך לנצל את הדברים האלה, גם לא להתבייש לבקש ממעסיקים, זה משרת אותם ואותכם. טיפ נוסף זה, אני חושב שלא צריך להתעקע במקום אחד כל כך הרבה זמן בתחום הבנייה.
אם אתה רוצה להתקדם מבחינה מקצועית וכלכלית בשכר, אני חושב אני לא אומר כל שנה, שלא תתפסו אותי על זה, לא כל שנה צריך להחליף מקום עבודה, אבל אני חושב שכל פרויקט או שניים זה טוב לעבור לחברה אחרת, לתחום אחר בתוך ענף הבנייה, ככה אתה רוכש לעצמך יותר ידע ויותר ניסיון, ככה גם זה הדרך שלך להתקדם מבחינה מקצועית וכלכלית. אני חושב שיותר קל להתקדם שאתה עובר לחברה אחרת ואתה מתמודד לתפקיד מסוים מאשר בתוך החברה שלך. זה מה שאני הספקתי לראות מהזמן המועט שלי בתחום. זו דעתי האישית כמובן, כן? יש כאלה שיחלקו עליי ויגידו שזה טוב להישאר במקום עבודה אחד. אני אתן דוגמה, אני עבדתי בחברה שעבדתי בביצוע, עבדתי בחברה שהיא מתמחה בעבודות עפר ותשתיות. לדוגמה, אם הייתי עובד שם 10 שנים, הייתי מתמקצע בעבודה, אבל מתמקצע רק בעבודות עפר ותשתיות. אני חושב שזה גם חשוב להרחיב את האופקים. זו דעתי האישית. זהו, פה נגמרים השאלות. אני מקווה על רגל אחת כמובן, כן? פירטתי כמה שאני יכול. אם יש למישהו שאלות, אולי עכשיו נעבור עליהם קצת, משהו שלא אמרתי או משהו שלא הסברתי עליו, אני אשמח לענות. בואו נראה. מה ההבדל בין, שאלת השאלות, מה ההבדל בין הנדסאי למהנדס? בתכלס, בתכנון שמתכננים מבנה, מהנדס לא מוגבל בגודל של המבנה, בגובה של המבנה, בסדר גודל, במה שהוא יכול לאשר, מה שהוא יכול לחתום עליו, מה שנקרא, והנדסאי כן מוגבל. דוגמה בגובה, אם אני לא טועה, היום זה עד 4 קומות הנדסאי יכול לחתום, ומהנדס לא מוגבל, סתם בדוגמה, או היום תשתיות כבר הן כמעט שווה ערך, אני חושב. ההבדל הוא בעצם בחתימה שלך, בכוח החתימה שלך. עוד פעם, מה ההבדל בין הנדסאי למהנדס במשרות של ביצוע מבחינת שכר ומבחינת אופציות להתקדם? כמו שאמרתי, אופציות להתקדם למהנדס יש יותר. בוא נגיד שאם מהנדס יש לו אופציות להתקדם, קח את זה 100%, הנדסאי זה 80%. עוד פעם, שמיים עם הגבול, אפשר גם לשבור את התקרות האלה, אפשר להשתלב לתפקידים של מהנדסים, אבל יש מספיק עבודה גם להנדסאים, התחום הוא מאוד גדול. מבחינת השכר, מהנדס מקבל יותר, כן. מהנדס מקבל יותר, אבל גם ההנדסאים מקבלים לא רע, מעל הממוצע במשק. רוב העבודה של ההנדסאי היא בשטח או במשרד. זה תלוי. אם אתה עובד בביצוע, רוב העבודה שלך היא בשטח. בביצוע, בתכלס של הפרויקט. אם אתה עובד בתכנון, רוב המשרה שלך היא 90-95% משרד. היא בעצם תכנון, מול מחשב, מול התוכנות שמסרטטות, מול הדברים האלה. תיאום, הרבה משרד בתכנון. רוב מי שלמד איתך מצא עבודה בתחום, אני חושב שכן. אני חושב שרוב החבר'ה שלמדו איתי, מעל 80%, 85% כבר התבגרו בתחום, בתחום, עובדים בתפקידים שלהם כהנדסאים, מה שאני מכיר. עוד שאלות? אני לא רואה באיזה מכללה למדת, למדתי בבאר שבע. האם אפשר להיות עצמאי במקצוע? כמובן, כמו שציינתי, אפשר להיות עצמאי, לתת שירותי ייעוץ בתחומים שונים, ואפשר גם להירשם כקבלן. בהמשך כמובן, לא מיידי, כן? אתה צריך לצבור ניסיון בשביל זה. אפשר להירשם כקבלן ברשם הקבלנים, בסיווג מסוים. שווה ללכת לעשות קורס קונסטרוקטור להנדסאי ולא מהנדס, זה תלוי. אני לא הבנתי כל כך את השאלה, קורס קונסטרוקטור להנדסאי ולא למהנדס. אם אתה מתכוון ללמוד תכנון או ביצוע, זה כל אחד משהו מעדיף, אני לא כל כך הבנתי את השאלה. בואו נראה.
אם יש עוד שאלות, אני חושב שדי כיסינו הכל פה. עוד פעם, אם שווה לעשות קורס קונסטרוקטור. אני לא עשיתי תכנון, אז אני לא יכול להגיד לך אם זה שווה או כדאי. בוא אני אסביר על זה. בתוך לימודי הנדסת בניין, גם במהנדסים וגם אצל הנדסאים, זה מתחלק לשניים, כמו שני מסלולים כאלה. יש ניהול הבנייה ויש תכנון. מי שלומד תכנון בדרך כלל לוקח עוד איזה סמסטר או שנה אצל המהנדסים, הוא לומד יותר לעומק, לתכנן, מבנים, לקחת חישובים מסוימים ולקחת בחשבון כל מיני דברים, ובניהול הבנייה אתה בעצם לומד יותר בשטח, איך לנהל, איך לארגן, איך לסדר את כל מה שקשור בתכלס של הבנייה בשטח. אם זה שווה, אני לא יודע, יש כאלה שזה יותר מתאים להם ויש כאלה שיותר מתאים להם זה. כמה זמן הלימודים והאם זה עם תואר. אני יודע שהיום הנדסאי לא נחשב לתואר ראשון, אבל הוא כן נחשב לתואר אקדמי. זה נותן לך עוד זכויות סוציאליות במשכורת ומס הכנסה וכל הדברים האלה, תקופה מסוימת, אבל זה עדיין לא נחשב תואר ראשון. כמה זמן הלימודים, ברוב המקומות אם אתה לומד לימודי בוקר, זה 2 אם אני לא טועה, ולימודי ערב זה נע בין 2.5 ל3, תלוי כמה אתה מורח. עדיף כמה שיותר קצר, כמו שאמרתי, לסיים את זה מהר. לא שומעים? מישהו כתב שלא שומעים? שומעים אותי? שונה, טוב, אני לא רואה עוד שאלות. אז שי, אני גם מצטרפת, כי אני עברתי ככה פעמיים וראיתי שענית על כל השאלות. כן, ראיתי שאלות. אני שמח מקווה שזה עבר טוב, מקווה שזה עבר חלק. אם לא היה ברור למישהו משהו נוסף שלא התייחסנו אליו ולא היו פה בשאלות, מוזמנים גם לפנות אליי בפרטי, אני לא רואה שאלות נוספות, הייתי שמח לענות. אני מקווה שזה בגלל שכיסיתי כמה שיותר. זהו, תודה לתוכנית למרחק, תודה לך, והיא עוזרת לי הרבה, אנחנו בקשר הרבה זמן. שיהיה בהצלחה, אני מקווה שעזרתי. תודה רבה לכולם, ושיהיה ערב טוב. תודה רבה לך שי, מאוד מעריכים, וזה היה מאוד מאוד מפורט ומקיף. כל הסרטונים שלנו שמורים בפייסבוק, כל הלייבים, אז מי שרוצה, מי שפספס ככה מוזמן להסתכל בקטגוריה של הסרטונים. וזהו, אנחנו סיימנו, שיהיה ערב מצוין, ושוב תודה, שי. ביי, ערב טוב. ביי.